בוקר טוב. שלום, דפני. מה שלומך? מצוין. אנחנו הולכים לעשות כאילו זה רשמי, אני <laughs> מבינה. <laughs> אז נשים אוזניות ופשוט נתחיל לצלול פנימה. קדימה. כן? <laughs> תודה שבאת לשחק איתי. תודה שהזמנת אותי למשחק. <laughs> <laughs> אז טוב, רונן צור, אתה, אפשר להגיד עליך כל מיני דברים. אני אגיד שקודם כל באיך שאני חווה, אתה אחד האנשים הכי ותיקים והכי כזה בביזנס של ניהול משברים. ושל ספציפית גם קמפיין פוליטי, אלה דברים ש... אנחנו קוראים לזה השפעה. בסדר, זה ברור. כן. ובעצם אני ממש שמחה על ההזדמנות פשוט לשבת ולדבר איתך קצת. אני אגיד שכזה מהמקום, מהמקום שלי, אתה גם, אני מצטערת מראש, ואני אומרת, אתה סוג של מכונת תעמולה. זאת אומרת, יש משהו באיך שאתה כמו כזה ניאו של המטריקס. אבל על מה את מצטערת? אני אמור להצטער. מה? אה, אוקיי, יפה, כבר התחלנו. כבר התחלנו יפה. מודעות עצמית. סתם. אז אני מאוד שמחה לדבר איתך. גם איתך איש. שמח שיש ושיהיה בהצלחה. תודה. עם הפרויקט הנפלא הזה. תודה. אז בעצם, זה בעצם איזה מין טוקשו מומצא. וידאו-קאסט, יש לי רצון לדבר על כל מיני דברים, ובגלל שעכשיו בחירות, ובגלל שעכשיו בחירות, זה כל הזמן איכשהו. זה כל הזמן עכשיו בחירות. כן, ובגלל שכל הזמן יש תעמולה, אז אמרתי, וואלה, בוא נעשה קודם כל איזה מפגש, שנדבר עם מישהו שמבין את הדבר הזה, בוא נדבר רגע על תעמולה. אז על מה בא לך לדבר? כי אפשר לדבר על כל מיני דברים. מכירי תעמולה ומכונת תעמולה ובחירות והכול. אז התחלתי לומר, בעולם שלנו, בעולם של אנשים שמנהלים קמפיינים, הרי זה מתחיל מאיפשהו, mm -hmm. זה לא שאחרי הצבא חיפשנו מה ללמוד ואמרנו, אולי פיזיקה, אולי תקשורת, אולי רפואה. אנשים שבאים למקומות האלה הם בדרך כלל אנשים שמעניין אותם להשפיע על החיים שלנו. חלקם הופך להיות יועצים, חלקם הופך להיות מנהיגים, וחלקם יועצים שהופכים להיות מנהיגים. ומנהיגים שהופכים להיות יועצים. אבל זה אנשים שזה מה שמעניין אותם. וסביב הדבר הזה אני חושב שיכול להתפתח שיח מאוד מעניין על איך משפיעים, מה הגבולות של המותר והאסור בהשפעה, כי יש על זה עכשיו דיון מאוד... יש על זה דיון? כן, כן, יש על זה דיון נרחב. למשל... אתמול uh, בלילה mm -hmm. הייתה הפגנה בהוד השרון. אוקיי. Okay. ומישהו שם בסוף האירוע של ראש הממשלה עמד והפגין וצעק איזה משהו, והשב"כ עצר אותו. אז מתנהל על זה שיח ברשתות החברתיות מהבוקר, האם במסגרת חופש הביטוי, המותר והאסור במדינה דמוקרטית, שב"כ יכול לעצור מפגין? שאלה? אז אתה מסתכל על המפגין בתור תעמולה? המפגין בא להשפיע. אוקיי. ויש כוחות ביטחון שיש היום שיח יותר ויותר מתרחב על הקשר שלהם לשלטון, האם הם הופכים להיות חלק מההשפעה על חופש הביטוי, על המשטר הדמוקרטי. רגע, אז אתה בעצם משווה את עצמך למפגין? אני לא משווה את עצמי כרגע, אני עוד לא משווה את עצמי לשום דבר. אני כרגע מסתכל על גבולות המותר והאסור במדינה דמוקרטית ובהשפעה. אוקיי. Okay. אוקיי. Okay. אז הוא בסך הכל אה, סוכן תעמולה, אותו מפגין בודד שעמד מחוץ להפגנה של ראש הממשלה, בניגוד אליי שעושה השפעה על המונים, okay. וגם עלייך שמתעסקת בהשפעה על המונים והתעסקת בהשפעה על המונים, הוא סוכן משפיע בודד, ומנסים לסתום לו את הפה. אז זה מעניין אותי, כדי להסתכל על זה, האם זאת תופעה חד פעמית, מקרה, צירוף מקרים, או שזה משהו שאנחנו הולכים לראות אותו יותר ויותר. אנחנו רואים אותו כל הזמן, הוא קיים כל הזמן. אנחנו, אחד הדברים שבחרתי להעלות אותו זה שאנחנו רואים אותו בתדירות הולכת וגוברת. אנחנו לא רואים אותו כל הזמן, אבל בתדירות הולכת וגוברת סוג של סתימת פיות שמעורבים בגופים גופים ממלכתיים. פעם, אף איש שבק או שוטר לא חשב להיות מעורב ממש בסיכול אה, פעילות דמוקרטית. אני בטוחה שמה שאמרת עכשיו הוא פשוט לא נכון. Um, בגלל שיש ממש דוקטרינה לאיך מפרקים מאבק ציבורי, והדוקטרינה הזאת קיימת הרבה מאוד זמן. היא לא התחילה לא עכשיו וגם לא לפני עשור. Um, יש על זה גם מאמרים, רואים את זה, כל המקומות. יכול להיות שפחות קל להסתיר את זה. אבל שב"כ, שזה ארגון אולי העוצמתי ביותר במדינת ישראל, לא ראינו מעורבות של אנשיו, כפי שראינו, אגב, לאחרונה באיזושהי... איזשהו וידאו שעלה על שוטר שעמד לצאת ל... לנהל את הסדר הציבורי בהפגנות בלפור, והוא שר שם על כך שהוא הולך להכות את השמאלנים. אז אנחנו רואים שוטרים, ואנחנו רואים שב"כ, ואנחנו רואים ארגוני ביטחון נוספים שנכנסים להיות מעורבים ממש בקשר עם הגורמים השלטוניים. ומה שיותר מדאיג אותי זה שאף אחד מהמנהיגים שאמורים להגן על אותם מפגינים לא אומר כלום ולא עושה כלום. אם הייתי היום במקום יאיר לפיד, שבוע לפני בחירות... או אחרות, אם היית המפעיל של יאיר לפיד אני כקמפיינר. לא, אני לא מפעיל. <laughs> אז נדבר <laughs> על קמפיינר, האם קמפיינר מפעיל או לא מפעיל, כי אני מתנגד למושגים ל... האלה. אוקיי, okay, סליחה. אבל אם הייתי עכשיו יאיר לפיד, אז הבוקר הייתי הולך עם שלט, לבד ועומד מול בניין השב"כ, ואומר בדיוק את אותו דבר שאמר המפגין. ותחשבי מה היה קורה מהרגע שיאיר לפיד היה עומד עם אותו שלט מול בניין השב"כ. מה היה קורה בשיח הציבורי, החל מהרגע שהוא עומד שם? כל השיח הציבורי היה סביב הסיכון השלטוני שבסתימת פיות. ויאיר לפיד היה מרכז הרבה מאוד תשומת לב ומשתלט על סדר היום. וזה בעצם, זו בעצם ההשפעה, זו זה, התעמולה. אגב, זה, אוקיי, מעניין. אז אני אגיד לך שלי זה ישר גורם לגלגל עיניים ו ולחשוב שותך. על... זכותך. <laughs> תודה. <laughs> אבל סתם, בשביל, ה... בשביל השיחה גם, כן? שהמערכת הפוליטית לוקחת על עצמה את האחריות של הרחוב, כי זה הקמפיין, אני הרחוב, גונבים לי את הרחוב. בעצם. לי בתור מפגין, פתאום, זה, זה, יש בזה גם משהו ציני. לא, לא, אני לא... אני חושב שהניסיון שלך עכשיו לבוא ולומר, אני בעלת הבית של הרחוב, לא הוא... אני דפני, אני האזרח, אני מבין, האזרחית. אני מבין, אני מבין, אבל גם מנהיג הוא אזרח. יותר מזה, מנהיג, לא רק שהוא אזרח, הוא גם אמור לייצג את דעתם של המוני אזרחים. חלקם נבחרו כדי לייצג דע... דעה של המוני אזרחים. ולכן המנהיג צריך להיות ברחוב יחד עם הבוחרים ויחד עם האזרחים, ולפעמים גם להוביל אותם לרחוב. בסדר. יחד עם זאת, אני פשוט חושבת שיש איזו נטייה, אוקיי? אני, נגיד, לא חושבת שהתפקיד של המנהיג זה לקחת את המקום. כאילו, המנהיג הפוליטי המפלגתי, זה שרץ, הפרלמנטר... תמשיכי את מה שרצית לומר, לא תפקידו לקחת את המקום של... של האדם. מן היישוב שעכשיו עושה את הפעולה האותנטית. עכשיו, יכול להיות שמה שאתה אומר הוא נכון בחברת תקינה, שיש בה אמון, ושבה המניפולציה היא לא כל כך בוטה, שאתה מסתכל כאילו על ה... תשמעי, יש לנו מחלוקת יסודית מאוד. נו. מאוד. מה אתה אומר? לי ולך יש מחלוקת יסודית. מחלוקת מעניינת, אבל היא מחלוקת יסודית. לגמרי. אני חושב שהמנהיג תפקידו להוביל. כמו מנהיג צבאי. וכמו מנהיג בעולם הרפואי, וכמו מנהיג בעולם האקדמי, גם מנהיג בעולם הפוליטי, תפקידו להוביל. אני מתעב את המנהיגים הרדומים שעומדים מאחורי המפגינים, אה, ומסתתרים אה, מאחוריהם, ונותנים להם לנסות לכבוש את השלטון. מה זה נותנים להם? תשמעי, זה שאף מנהיג פוליטי כמעט לא הגיע להפגנות בלפור, בתפיסתי, היה דבר... מכוער, כי זה כאילו מנהיגים פחדנים. הם לא באמת נלחמים כדי לשנות. מה מנהיג אמור לעשות? בשביל מה אנשים מתמודדים בכלל לראשות ממשלה ולהיות שרים? הם הרי רוצים לשנות את החיים של כולנו פה, שלך, שלי, שלה, של כולם כאן. ואם הם לא רעבים לזה, אם הם לא נאבקים, אם הם לא מחזקים את האנשים שיוצאים לרחובות בקור ובחום ובלילה וביום, ונותנים להם את העוצמה, ואת היכול... ונותנים להם מהיכולות שלהם, אז הם לא מנהיגים. אז אני רוצה רגע... ואת אומרת לי משהו הפוך. מה, אני לא רוצה שבכלל הם יתערבו, הרחוב אני... הוא שלי, אנחנו לא האזרחים לא, לא, ברחוב, אני... ושהמפגינים ישבו להם בבית קפה ויכתבו פוסטים. זה לא מה שאני אומרת, בסדר? אני חיה בתוך חברה שיש בה משבר אמון מאוד חריף, בגלל ניצול לרעה של מומנטום, בין השאר של הפגנות לאורך השנים, עם פער מאוד גדול בין האופן שבו אנשים נעמדים. לצד אנשים שיוצאים מדם לימבם. איפה ראית ניצול כזה? וואו. תספרי לי, בלי... לא, לא, הולד. לא. אני רוצה לסיים את הנקודה שלי, ואז אני רוצה לשאול אותך משהו דווקא, בסדר? כי כאילו... כי אני... זה מעניין אותי כשאת מדברת על אין ניצול. אין בעיה, <ע>... רגע, רגע, רונן. נ... תן לי רגע לסיים, כי כזה, אני או, אני כאילו... אי, אי, כאילו... או, הנה פרפר, קיבלתי, אוקיי? קיבלתי, קיבלתי. הנה, גם עכשיו זה כזה... אוקיי, סבבה, חזרתי. אז אני חושבת שהחברה שלנו מתמודדת, בין השאר, עם ההעמקה של שבר אמון. שיש פער כל הזמן במה אומרים לך, אגב, בקמפיינים של בחירות, לבין מה נעשה אחר כך בשטח. זה אחד. שתיים, האופן שבו הרבה פעמים יש ממש ניצול, זיהוי הזדמנויות, בואו נקרא לזה, זיהוי הזדמנות, בתנועת רחוב, אוקיי? ואז מה שקורה זה שאנשים דווקא רוצים לתת צ'אנס, כי הבסיס הוא שאנשים נותנים אמון, רוצים להאמין. ואז כשזה לא מתבצע אחר כך, או כשיש פער, אז מה שקורה זה שאנשים נשבר להם הלב. ברגע שנשבר לאנשים הלב, יותר קשה אחר כך לאנשים אה, לבוא ולהגיד בוא נהיה ביחד, כי אתה יותר מפחד. עכשיו, לפני שאנחנו מדברים על, שוב על הרחוב, על ההשקפה שלי, כי בכל זאת, אתה קמפיינר. אתה לא רק קמפיינר, אתה כן, יש לך הרבה מאוד ניסיון כאיש מקצוע, ואתה בטופ של, של הגיים הזה, מבחינת קמפיינים של בחירות. עכשיו, קמפיינים של בחירות זה בעצם זמן שניתן להובלה, לבוא ולהגיד מהי, ובעצם להוביל גם את הרחוב. זה ממש זמן שהוא מוגדר בצורה כלשהי כזמן שבו, בוא ותגיד לנו לאן. בוא ותגיד לנו זה. עכשיו, אתה מדבר על מנהיגות פחדנית, או אתה מדבר על איפה אה, זה. אני בטוחה שיש בזה גם הרבה תסכול, כי אתה מזהה את הפוטנציאל בתוך אירוע, ואתה אומר, למה לא לוקחים את הפוטנציאל? נכון. ואז מעניין אותי לשמוע את, ה, את התפיסה הזו בתקופה שבה הרחוב והקמפיין הם אחד, שזה תקופת בחירות. כי זה בעצם הזמן שבו אין מחאה. הכל נכנס לתוך המשפך הפוליטי. גם מחאה הופכת mm -hmm. את... להיות... המחאה הבאה היא בקלפי, מה שנקרא. Mm -hmm. אז סתם, אתה, יש אנחנו לך... אנחנו נתחיל ממה שדיברת על משבר האמון. כן. אני ו... פשוט ו... מעניין אותי גם מהפרספקטיבה של... כן. והצגת מציאות שהיא נכונה, באמת יש משבר אמון. יש משבר אמון עמוק מאוד בתוך החברה הישראלית. יש משבר אמון בין הגושים, ויש משבר אמון בתוך הגושים. עכשיו, השאלה היא, האם מעמיקים את משבר האמון, או מנסים אה, להדביק בחזרה את אותם שברים? עכשיו, משבר אמון זה חלק, זה חלק מהמשחק. זה לא אמור להיות, אבל זה יכול לקרות. מה זאת אומרת זה חלק מהמשחק? זה חלק מהמשחק. לפעמים יש מנהיגים שמקבלים החלטות שיוצרות משבר אמון בינם לבין הבוחרים. והם עושים את זה בכוונה? לא. ברוב המקרים לא. תראי, יש מנהיגים אה, אפלים, שהם אה, כל כך ציניים וכל כך... אה, מרכיב הרוע אצלם הוא כל כך גדול, שלפעמים הם אפילו נהנים מהעניין הזה. אבל אני חושב שרוב המנהיגים, כשהם מקבלים החלטות שיוצרות מה שקראת לו שבר אמון, ממה שאני ראיתי, מעטים מהם עושים את זה בגלל זלזול. בזמן קמפיין אתה יודע להצביע על מקומות כאלה ו... ו... ולראות מה... זאת אומרת, כי זה משבר יכול להיות בזמן אמת. ברור. אז אנחנו... אתה יכול... נכון. יש לך דוגמה לדבר כזה? תראי, היה, היו שלושה סבבי בחירות ב-2019, שבהם uh, הייתי מעורב בהובלת כחול לבן, הקמת כחול לבן ו, ובניית המסגרת שהובילה להישג מנדטים שלו, לא היה כמותו במשך עשרות שנים. ואחרי הסיבוב הראשון הייתה דילמה. נכנסים לממשלת אחדות כי אין פתרון פוליטי או לא. וזו דילמה. אחרי הסיבוב הראשון, כן. Okay. וואי, אני כבר, הכל מתערבב לי. כן, okay, הסיבוב הראשון, <laughs> מרץ, 2000, אפריל 2019. אוקיי. Okay. מסתיימות הבחירות, תיקו, פחות או יותר כמו עכשיו, פחות או יותר כמו השני והשליש, הסיבובים השני והשלישי. אבל בכל סיבוב כזה, שבו הצדדים נשבעים במשפחתם, ב... בכל היקר להם, שהם לא ייכנסו לממשלת אחדות, הפרקטיקה מחייבת לדון בזה, נכנסים או לא נכנסים. רגע, <אף> אני יכולה רגע להתעכב על משהו? במסגרת הפרפר, כן? לא, דווקא בגלל, כי דיברת על סבב ראשון, שני, שלישי. Mm -hmm. ואז כזה, אני מנסה להיזכר, סבב ראשון, זה גם גנץ היה שם? גנץ היה בשלושת הסבבים. אוקיי, okay, אז תודה. <laughs> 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 אז לפני שהייתה כחול לבן, היה קמפיין של גנץ. היה חוסן לישראל, לא היה קמפיין. היה, היה קמפיין של חוסן לישראל, אני... שהיא הפלטפורמה שהקדימה את כחול לבן. אז אני זוכרת אה, פריים על פוסטר. של חצי פרצוף של גנץ, עם כזה הליקופטרים או משהו, ואני זוכרת את עצמי אומרת, ברוס וויליס, די הארד. אני רואה פה התחלה של סרט מתח. Um, עכשיו, זה היה לפני שהייתה חבירה בעצם של כל הארבעה האלו לכחול לבן, נכון? כן. אז נגיד, מעניין אותי לשמוע, א', מה היה הרציונל של הפוסטר הזה, ואיך הייתה החוויה, כי אני מניחה שזה גם משבר סלש הזדמנות, לעבור מחוסן לישראל, שיש לו קו. לבין כחול לבן, שזה שינוי קו, לא? את שואלת שאלה מאוד מעניינת, כי אפשר היה לראות אז משהו שקורה היום, קורה ממש ב... בימים ובשעות האלה. כשגנץ, בואו נעשה סיפור קטן. כשגנץ נכנס לפוליטיקה, אני לא מכיר אותו. מעולם לא הכרנו לפני כן, לא, לא עבדתי איתו וגם לא ישבנו לקפה ידידותי. ומי שמחבר אותנו בסוף 2018, תחילת 2019, מישהו ממקורביו, ואנחנו יושבים ומכירים, ואני אומר לו שאני לא מעוניין לעשות קמפיין פוליטי, כי אני המון שנים לא עושה קמפיינים פוליטיים, כי פשוט לא בא לי כל כך. <laughs> והשיחות בינינו הן שיחות מאוד כנות, ואני אומר לו מה הדברים שהם פגומים <laughs> אצלו מבחינה פוליטית, ומה הדברים הטובים. מנהלים שיחה כנה ופתוחה. אני לא קמפיינר, אבל הוא עתיד להיות מועמד. וככל שהשיחות נמשכות, נבנה האמון, ואנחנו בסוף מחליטים לקחת את הקמפיין הזה. כי אתה מרגיש שהוא מנהיג? כי אני מרגיש שיש לו פוטנציאל מנהיגות שיכול להתפתח באופן נכון למה שמדינת ישראל זקוקה. אוקיי. Okay. זאת אומרת, אתה מזהה לא בשלות, אלא פוטנציאל. את שואלת שאלה, האם הוא מנהיג? לא, הוא... אני, אני שואלת מה גרם לך לקחת את הקמפיין. אני רוצה להזכיר לך שגם נתניהו, כשנכנס לתפקידו הראשון כראש ממשלה, היה לו, הייתה לו תקופת לימוד, עקומת למידה כואבת. אירועי מנהרת הכותל, משברים מאוד גדולים אחרים, אחר כך כהונה כושלת שבה הוא קיבל 12 מנדטים, פרש, חזר. הייתה לו עקומת למידה מנהיגותית, שאגב, היא מאוד אופיינית להרבה מנהיגים. ומדינת ישראל, אזרחי ישראל, משלמים מחיר על עקומת הלמידה הזו. Mm -hmm. וזה חלק שצריך לדעת שמשלמים אותו. ואני חושב שבני גנץ, היה לו פוטנציאל לעבור עקומת למידה mm -hmm. הכרחית, שלאחריה הוא היה אה, הופך להיות מנהיג חזק ומשמעותי. אז זה מעניין, כי, כי בעצם יש המון, אגב, מה שאמרת על סוכן שינוי. זאת אומרת, לך ברגע הזה בחדר, יש המון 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 כוח ויכולת, במרכאות להמליך מישהו, או כי זה, יש פה השקפה גם פרטית, אתה מסתכל נכון, על מועמד. נכון, נכון. בזמנו... ואתה אומר, בא לי עליו, לא בא לי עליו. בזמנו... מה החברה אה, צריכה? עשיתי קמפיין של מישהו שהיה יושב ראש הסתדרות, קראו לו אמיר פרץ. הוא התמודד על ראשות מפלגת העבודה מול שני נפילים, אהוד ברק ועמיר פרץ... ושמעון פרס. <laughs> <laughs> הוא, התמודד... <laughs> <laughs> הוא התמודד מול עצמו, סתם. הוא התמודד הוא התמודד מול שמעון פרס ומול אהוד ברק, והוא היה מקום אחרון בהתמודדות, היו שם חמישה מועמדים, הם שניהם, והוא גבר על שניהם. הוא הצליח לגבור על שניהם. וואלה. והוא הפך להיות, את זוכרת מה? לא. שר, <laughs> כן, שר ביטחון. <laughs> במלחמת לבנון השנייה. אה, oh, okay. אוקיי. אז... אין לי את הטיימליין, אתה יודע, הקורונה oh, פירקה את הזמן. לא, בסדר, אז ייאמר לזכותו של עמיר פרץ שהוא הצליח לגדול לתוך תפקיד מיושב ראש הסתדרות לשר ביטחון, והוא הצליח לגדול לתוך התפקיד. יש שיאמרו שהוא עשה אותו טוב יותר, יש שיאמרו שהוא עשה אותו טוב פחות, אבל את התוצאה... של כיפת ברזל ושל מלחמת לבנון השנייה, שהפכה להיות מלחמה שהרתיעה את הצד השני כבר יותר מעשור מלא אה, לאתגר אותנו במלחמה, כן, כן. אי אפשר לקחת ממנו. וזה אוקיי. מה שגם אי אפשר לקחת ממך. אבל אז מוכן? כשלקחנו אותו, את אמיר פרץ, כן. אז חשבנו שהוא בשל לתפקיד מנהיגותי, אחרת לא הייתי לוקח אותו. אני יודע מה היכולת שלנו לקחת דמות, לשים אותה בתפקיד שמשפיע על החיים של כולנו, חיים, של, ההשפעה של חיים ומוות. לשלוח אנשים למלחמה, גם בני גנץ היום הוא שר ביטחון שעושה דברים שבטח אי אפשר לדבר עליהם והם מסכנים חיים, אבל האחריות של קמפיינר היא לדעת שכשהוא בוחר בן אדם, זה לא עניין של כסף. וזה לא עניין של איזשהו אתגר אגו. אתה בוחר בן אדם שבגלל הידע שלנו, אנחנו יכולים להביא אותו לעמדת השפעה על חיים ומוות של אנשים אחרים. זאת החלטה מאוד מאוד כבדת משקל ואחראית, ולכן אני לא לוקח כל דבר שיציעו לי, גם תמורת הרבה מאוד כסף. ומהבחינה הזאת, אני שוב, אני רוצה לעשות איזה מרק על מה שאתה אומר. אם אני רוצה להבין את המשמעות של קמפיין, את המשמעות של קמפיינר, אוקיי? זה משמעות מאוד גדולה. נכון. אני בתור אזרחית, נכון. צריכה להבין שרונן צור בעצם אה, יושב ומקבל החלטה ברגע הזה, על בסיס נתונים, ידע, אה, יכולת, אינטואיציה, השקפת עולם, אוקיי? נכון? כן. כלשהי, שבאה ואומרת, אני, יש לי מה לעבוד. לא. כן? לא. לא. וגם לא. זה מה שאני חושב שצריך. בדיוק, זה יותר חשוב. הבנתי. אוקיי, כי אם יש לי... עם מה לעבוד. נגיד שיש לי אה, מועמד mm -hmm. שהוא דמות מושלמת מבחינת היכולת לשווק אותה, אבל אם אני אחשוב שהבן אדם הזה הוא מסוכן בשיקול הדעת שלו ובקבלת ההחלטות שלו למה שהוא יכול לעשות כשהוא יגיע לעמדת השפעה, אני באופן אישי לא אקח אותו. מה הקווים האדומים שלך? תלוי באיזה הקשר, את שואלת, אה, אבל הקו האדום בבחירת מנהיגים לתפקידים בכירים כאלה, זה קודם כל לוודא שמדובר באנשים שהם באים אה, ממקום מאוד אחראי וממלכתי. מאוד אחראי וממלכתי. אני סרבתי פעמיים לייצג את נתניהו. Mm -hmm. וכשהיו לי שיחות עם אנשיו, שיחות מאוד מעניינות, כי אה, הוא מוקף באנשים... אנשי מקצוע מצוינים בעצם. שחלקם, מעבר לאנשי המקצוע, חלקם אנשים מאוד מאוד אינטליגנטים, וזה היה תענוג גדול לדבר איתם. חלקם חברים שלך? כי תמיד יש מיליה <אח> מקצועי שכזה, כן, יש לו צחוקים. לא, אני... יש יש מעטים מהם שנמצאים איתו בקשר טוב, והם גם מיודדים איתי, אבל ממש מהמיליה מאוד קרוב שלו אין לי קשר כזה, כי אני חושב שזה, בכל זאת, החיים הם לא כאלה מנותקים <אח> באופן כזה שהם יכולים להיות חברים קרובים שלי. אבל כשהם הציעו לי לייצג אותו, והוא מנהיג, שאפשר לא להסכים איתו, אבל הוא מנהיג <אח> אה, מוכשר. אז אמרתי להם שאני לא אסכים לייצג אותו כיוון שהמשנה הקמפיינית שלו היא משנה של זריעת שנאה. באמצעות שנאה הוא מגדיר את קהל בוחריו, את המחנה שלו, מול המחנה של היריבים, מה שקוראים היום בוגדים, אוקיי? כלומר, זה הפך להיות המושג השגור. זה לא, אבל, סליחה, אבל זה לא... בסדר, בוא, כי אז יכול... אז יש פה כסף, ולייצג את ראש הממשלה, mm -hmm. ודמות פוליטית מאוד חזקה, yeah. ומנהיג בינלאומי, והרבה מאוד יוקרה, וסיכויי הצלחה פנומנליים. ואני פעמיים אומר לא. אוקיי, okay. okay, כי שאלת אותי אם יש okay, קווים כן. אדומים, אז יש קווים אדומים במקום שבו אני חושב, כאזרח, שיש מנהיג שהדרך שלו להיבחר היא על ידי הגדרת קבוצות אוכלוסייה באמצעות שנאה, זה הקו האדום שלי. דוגמה. אבל זה לא כולם עושים את זה, בכל מיני ווליומים. את שואלת אם כולם עושים את זה? לא. לא. אף פעם? תשמע, לא פונים לאנשים לא לפחד, לפחד לחרדה, לא... ל... תשמעי, לא יודע הנושא של שנאה בתוך החברה הישראלית, דיברת מקודם על משבר האמון, mm -hmm. אז מאיפה הוא נולד, משבר האמון בכל הזה? בכל מיני דברים. בין היתר, במידה רבה, Mm -hmm. בגלל הגדרות של אוכלוסיות כאוכלוסיות נאמנות ואוכלוסיות לא נאמנות. עכשיו תשמעי, אם את לא נאמנה למדינה... נשמה, ש... אני רק רוצה להזכיר שאני נעצרתי ונתבעתי <אף> על ידי המדינה. כן, אבל עכשיו אנחנו לא מדברים עלייך, אנחנו מדברים <אף> <אף> על המדינה. <אף> לא, בסדר, מדינה. אני אומרת, ברור שאני מבינה את הנקודה הזאת, כן, כאילו... <אף> בדיוק, אבל מגדירים פה אוכלוסייה שאם <אף> היא לא נאמנה... <אף> בצד שקראתי <אף> לך נשמה, זה בא לי טבעי. שמה? שקראתי לך נשמה. חלום שלי להיות נשמה. אם <laughs> <laughs> מגדירים אוכלוסיות מסוימות שלא נאמנות למנהיג כן. כמא, כאוכלוסיות שלא נאמנות למדינה, mm -hmm. נוצר משבר אמון. מה צריך לחשוב טייס שלא תומך בבנימין נתניהו, טוב, והוא, אז... מוגדר, והוא מוגדר על ידי מקורביו בוגד? בסדר, אני באמת, אני מבינה את מה שאתה אומר, אני מבינה את זה לעומק, אני מבינה את זה מהמקום של הרחוב. אני יכולה לדבר על אוכלוסיות שיצאו לרחוב כי הם חטפו אלימות מש... ממשטרת ישראל ומהממסד לאורך שנים על גבי שנים, וברגע שהם יצאו, הפכו אותם לאלימים, זה קרה מיליון פעם. כמו שאתה זוכר, כרוניקה של פוליטיקה, אני זוכרת כרוניקה של רחוב לפחות מהעשור האחרון. אז שאלת איך... אז אני אומרת, <אח> זה, יש לזה יותר מסיבה אחת. נכון, אבל שאלת איך ניגשים לבחירת המועמד. אוקיי. א ושאלת מקודם על הפוסטר הזה של החצי פנים. זהו, אתה יכול לקחת אותי? כאילו, חשבת על די-הארד? אתה אוהב את ברוס וויליס? היה לך איזו מחשבה על סרט אקשן? כי אתה אולד סקול, אם רגע נדבר אפילו לפני כן על כלי עבודה, אתה קמפיינר, יש הרי כל מיני, בטח, approaches, כן? כל מיני גישות לאיך אני מתניע, מהם כלי עבודה הבכירים שלי. אתה סטורי טלר לא? יש לך איזה, כאילו... כן, אבל שאלת משהו על ברוס וויליס ועל די-הארד והכל זה מה שעבר אליי. אז אני מבין, אבל לא, מצטער. וואלה. כן. אז מה, מה היה הרציונל? זאת, זאת אסוציאציה שנבנתה כתוצאה מה... שימחתי אה, אותך לשמוע שכאילו אני לקחתי את זה לשם. שמעתי בשב. על זה כל כך <laughs> הרבה פרשנויות, וזה היה לי מאוד מעניין, כי זה, זה ריתק אותי. כי בסוף אנחנו מקבלים החלטה ממגוון mm -hmm. שיקולים מסוים, ואז מסתבר שהיא מתקבלת... בצורה אחרת לגמרי. בצורה אחרת. <laughs> זאת אומרת, זה אומנות. סוג של, mm -hmm. נכון. הגדרת נכון. אז כשאנחנו לוקחים את בני גנץ, אותי, מעניין אותי דבר אחד בהתחלת הקמפיין, mm -hmm. זה שלא יערערו על הפטריוטיות הביטחונית שלו. למה? כי הצד השני, נתניהו לצורך המקרה הזה, mm -hmm. האומנות שלו היא לבנות את הצד השני כמי שלא מסוגל להתמודד ביטחונית עם האיום על מדינת ישראל, וכך הוא מרסק. פעם אחר פעם, את המועמדים מולו. זאת אומרת, היית צריך מראש להתכונן לתגובה. הייתי צריך מראש להוריד מהשולחן את היכולות הביטחוניות של בני גנץ. Mm -hmm. אגב, השניים היחידים שניצחו את בנימין נתניהו בהיסטוריה, שלושה אגב, לא שניים, אחד בתוך הליכוד והשניים מחוץ לליכוד, היו אנשים שהעמוד שדרה הביטחוני שלהם היה בלתי מהורער. יצחק אה, רבין, אה, הוא ניצח את הליכוד, הוא לא ניצח את בנימין נתניהו, אה... אהוד ברק ואריאל שרון. אז שני מנהיגים ביטחוניים של הצד, של מרכז-שמאל, ניצחו, ושניהם היו ביטחוניסטים מאוד חזקים בדימוי שלהם, ושרון, שניצח את נתניהו בתוך הליכוד, הוא ביטחוניסט שאין עוררין על היכולות שלו. וזאת הייתה נקודת מוצא. ואז יצאו שלושה סרטונים שעוררו, ארבעה סרטונים שעוררו המון סערה. סרטון ספירת הגופות, סרטון החרבת סג'איה וסרטון חיסולו של רמטכ"ל חמאס, שלשלושתם היה אחראי בני גנץ. סרטונים האלה יוצאים ומכים בתדהמה את הגוש שבני גנץ עתיד לעמוד בראשו. כי זה גוש הומניסטי, שלא... הוא אומר לעצמו, בסדר, אם למנהיג שלי לא הייתה ברירה והוא עשה את הדברים האלה, אז... נו, no, uh, לא הייתה ברירה. אבל להתהדר בזה? להראות את זה כחלק מבניית קמפיין uh, תדמית? צפית את התגובה? כן. לא, לא רק שצפיתי את התגובה, מאוד רציתי את התגובה. כי התגובה הזו השתיקה את הצד השני. היא כאילו נתנה uh, סטמפה. ליכולות הביטחוניות של בני גנץ. אם הוא יודע להשמיד ערים של היריב בעקבות תקיפה של ערי הדרום, ואם הוא יודע לחסל את רמטכ"ל החמאס, ואם הוא יודע לחסל המוני מחבלים שמאיימים על אזרחי ישראל, הוא כשיר ביטחונית, העניין הזה יורד מהפרק. ומהבחינה הזאת, זה לא משנה איזה צד קמפיינר מייצג. זאת אומרת, אתה אומר, כי אני אומרת את זה דווקא במטה, אתה אומר, אני צפיתי את התגובה של הקהל שעתיד להצביע לו. נכון, ואמרתי... וזה אומר שברגע הזה, אתה, אתה מפעיל אנשים באופן רגשי. נכון. אתה מודע לדבר הזה. נכון. הם לא מודעים למניפולציה עצמה ולמשחק השח עצמו, אחרת <אז> הוא לא יעיל. אני לא יכול לדבר עם כולם, זה המון טלפונים. ברור, ברור, וגם זה לא, אחרת לא אפקטיבי. זה נכון. אחרת... אז בעצם, זאת אומרת, יש איזו פעולה, הפעולה הזאת גם עוברת דרך הגוף של אנשים. <laughs> ו... ויותר מזה, תראי, יש משהו שאנשים מזדהים איתו, אבל הם לא מרגישים נוח לומר שהם מזדהים איתו. הרבה אנשים, גם במחנה, במיוחד אגב, במחנה של מרכז-שמאל, הם אומרים לעצמם, הוא, הוא טוב, הוא רציני הבחור הזה. אבל כשישאלו אותם, הם יגידו, לא, אני לא הייתי מוציא בצורה כזאת את הקמפיין, אני לא הייתי מנצל את העניין הזה. יש איזה כפל לשון בעניין של איך אנחנו נראים ומה אנחנו חושבים בתוך תוכנו. ואני יצאתי מתוך הנחה שכאשר הדמות של גנץ תיבנה כדמות ביטחונית, כוחנית, שמסוגלת לגרום לאזרחי ישראל להרגיש שהם יכולים להישען עליה, יהיה לזה תוצר אלקטורלי מיידי. ומכיוון שהיו לי שלושה חודשים ואין לי יותר מדי זמן לבנות את הדמות, אני צריך לעשות את זה באקספרס. Mm -hmm. אז יורדים ארבעת הסרטונים, שלושה סרטוני הביטחון וסרטון אחד שמדבר על חזון השלום. זה אגב סרטון שבני גנץ כפה אותו עלינו כקמפיינים. כי אתה לא רצית אותו. כי אני לא רציתי אותו. למה לא רצית אותו? מכיוון שחשבתי שיש לו מקום בגל שאחרי. כלומר, יש מקום לנושא של... אבל לא מדינאות, עכשיו. מדינאות, דיפלומטיה, שלום וכולי, אבל אז עשינו עקיצה. רגע, זה אומר שבעצם ברגע הזה המועמד קצת הפריע לך. לא, יש תמיד צייח. לבנות הסטורי. זה לא עובד בצורה לא? כזאת. תראי, אני לא עובד עם דחלילים. אנחנו עובדים עם אנשים שהם בעלי דעה, דעתנים. נו, אני יושב עם שלושה רמטכ"לים בחדר, ונראה לך שאני אומר להם, טוב, תעמדו פה, תשימו זה. ה... זה לא עובד בצורה כזאת. לרגע לא חשבתי. הם אנשים שיש להם דעה, והרבה מאוד פעמים הם מחליטים לומר לך כקמפיינר, עד כאן, את זה אנחנו לא עושים. ויש ויכוחים, ויש צעקות, ויש ריבים, ובסוף מקבלים החלטה. יש פעמים שאתה מקבל על עצמך משהו, ואתה אומר, אתה פשוט דופק לי את הקמפיין עכשיו. כן. יש דברים שאני באמת מתרגז, כי זה דופק לי מומנטום. באמת, זה... ואגב, כשבסיבוב השלישי, היה לי עימות מאוד גדול שפורסם עם ישראל בכר, אפרופו מה שקורה בסערת הימים האחרונים. Mm -hmm. ואני מרגיש שישראל בכר, כמי שאחראי על הסקרים בכלל, מתערב בקבלת החלטות בתוך הקמפיין. עוצר פעולות שאני כמנהל קמפיין, מורה לבצע אותם. וכשאני מגלה שהוא עוצר פעולות, אני, אני, אני לא כזה נחמד בקמפיינים. כלומר, אני צריך לנצח, אז אני לא מנסה להיות נחמד, וגם לא מעניין אותי אם חושבים שאני נחמד. מהבחינה הזאת אתה צריך לעשות איזה שאט-דאון של איזה חלק בך כדי... כן, אני הופך להיות, קראת לזה מכונה, אני הופך להיות מכונה. אני צריך לנצח. ומה שמעניין אותי, בין אם כקמפיינר או מנהיג, מה שמעניין אותי זה רק לנצח. לנצח. ובאותו רגע... אני מצטערת, זה מצחיק. כי זה, כשאני מדברת איתך על זה, זה נשמע כמו משחק. תשמעי, שבוע לפני הבחירות האלה, חבל שאין אף אחד מבין האנשים שמתמודדים כרגע על הנהגת המדינה שלא מקרין את הרצון הזה לנצח. זה הדבר שהכי מעציב אותי. אגב, מבחינתך, כשאתה אומר, מה שמעניין אותי זה לנצח. אז ברגע הזה של הניצחון, מי מנצח? האג'נדה? המועמד? אתה? מי, כאילו... קודם כל הדרך שהצענו, הדרך הרי שהצענו. אני צריך להזדהות עם הדרך הזו? <laughs> קודם כל הדרך. וחשוב לי שהדרך, שאני חלק מהאנשים שמשווקים אותה, מוציאים אותה וגם רוצים שהיא בסוף תוגשם, <laughs> בטח שאני רוצה לנצח. יש פעמים שבהם בשביל לנצח צריך להסוות קצת את הדרך, יש מקומות שבהם הפער בין הדרך שרוצים לקדם לבין הקמפיין שימכור את זה להמונים. הוא נוכח יש כי... יש בחירה, הרי אי אפשר למכור את הכל, פעם היה... פעם הייתה לפני, אידיאולוגיה. לפני... <laughs> <laughs> לא, גם היום יש אידיאולוגיה. יש אידיאולוגיה שפשוט מתורגמת בשיטות יותר מודרניות. אבל פעם היה איזה מין אה, מוצר mm -hmm. תעמולה שקראו לו אה, מצע. זה היו המון דפים עם המון מילים. Eh, שאנשים היו יושבים וקוראים במסגרת eh, איזושהי הגות כזו. ו אתה ו יודע, משהו שקשור במדיניות. עכשיו מה את אני הולך יודע... לעשות, במה אני מאמין. בדיוק, נכון, eh... נכון. אה, ah, אתה זה לא... רץ לזה כאילו, כמו נכון. למכור אוטו ולהגיד זה האוטו. בדיוק. <laughs> עכשיו המוצר <laughs> הזה, המוצר הזה, <laughs> כן. הוא עדיין קיים. <laughs> הוא עדיין קיים? כן. את יודעת איפה את פוגשת אותו? בטיקטוק ובאינסטגרם. ובפייסבוק, הוא פשוט קיבל צורה אחרת. במקום שהיום תקבלי ערימות נייר עם אה, אה, פונטים אה, בגודל שמונה, ותאמצי את העיניים כדי לקרוא, את פשוט מקבלת אותם ויזואלית. את מקבלת אותם ויזואלית באמצעות טכניקות אחרות, שבהן אנשים יושבים או בפודקאסט, או ב... כותבים פוסט בפייסבוק, והם מספרים את המצע שלהם. Mm -hmm. ואת יכולה לא רק לקרוא את מה שהם חושבים, אלא גם להתרשם מהדרך שבה הם מחויבים למה שהם מציעים. ואת יודעת, אתמול ראיתי את המצע... אתה יודע, אני כבר לא, אני כבר לא קונה את ההתרשמות. כי לא? אני שמתי לב כן. שיש uh, הרבה מאוד uh, פאתוס כשמדברים על דברים, ואז um, יש קורונה, וכולם מאבדים את זה. ואם לא הייתה הפגנה של עצמאים בכיכר רבין, לא היה מענקים לעצמאים בצורה הזאת. זאת אומרת... נו. אז אני אומרת, זה כזה, אבל המחויבות, אבל כאילו, אתה לא מכיר את הרחוב, אז איך אתה יודע מה הוא צריך? נו, כי, כי יש איזשהו פער בין הגישה הרומנטית... שהיא באמת, היא מאוד רומנטית, היא תסלחי לי, היא לא ריאליסטית. מה שאמרתי עכשיו? כן. אבל אני מדברת פרגמטית, אני אומרת, תדע איך זה... אני, איך... מה שאני אומר זה, זה את לא מדברת פרגמטית. את מדברת על הקמפיין עצמו. את עצמא. מדברת רומנטית, את אומרת okay. כזה דבר. בכלל, העצמאים האלה בעולם אה, מושלם לא צריכים להפגין. הם היו צריכים לשבת. במקומות העסקים שלהם או בבית, והממשלה הייתה מתכנסת ואומרת לעצמאים, יש בעיה, אנחנו צריכים לעזור להם, בואו נחליט על מענק כזה וכזה, ונעביר להם את הכסף. בשום מקום בעולם ובשום מקום באנושות, זה לא עובד כך. איזה מצחיק מה שאמרת עכשיו. מה לעשות? מה שאמרת עכשיו הוא פשוט... אנחנו צריכים לשלב גם הומור בפודקאסט. אתה כאילו בגדול אומר, לא יכול להיות ממשל שפשוט עושה את הדבר המתבקש בלי שאנשים ירוצו לרחוב ויגידו, אתם לא עושים. תפני. זה שמיים. לא, זה, זה מה שאמרת לאפני, אומר שכזה, משמעי, איפה מנהיגים? יש, על מה אתה מדבר? יש בכל, האנושות בנויה על אה, לחצים בחלוקת המשאבים. לפעמים הלחצים האלה יוצרים חלוקה צודקת, ולפעמים הם יוצרים חלוקה מעוותת, אבל הם תמיד יהיו כפופים ללחצים. Mm -hmm. תמיד חלוקת המשאבים היא מוגבלת, והלחצים משפיעים על מי יקבל יותר. אני הצגתי אחרי הגל הראשון של הקורונה כמעט את כל התנועות החוץ-פרלמנטריות שנאבקו על משאבים. אני אעבור איתך עליהם. אתה העברת את, את כולם? ויזל וחבורתו, הרשויות הדרוזיות, המתנ"סים, התחבורה הציבורית הפרטית. כל זה יושב עצמך. התחבורה הצליחה. היו אין ספור התאגדויות שכל מטרתן הייתה לייצר לחץ על מחלקי הכסף, בעלי ההשפעה שיושבים על המשאבים, כן. כדי שאליהם יקבלו יותר. רגע, אז אני חייבת לשאול אותך על זה משהו לפני שאני מחזירה אותנו רגע לקמפיין של כחול לבן, כי אני, אני כן רוצה לשמוע עליו עוד, ואני יודעת שהזמן שלך קצר, ו... אבל אני חייבת לשאול אותך. כבר אמרת, הנה, במקרה הזה תנועות חוץ פרלמנטריות, כן? ומן הסתם זה התארגנויות שגם יש להן את ה... את ה... את היעדים שלהם וכולי, והם מבינים את הזירה, כי זו זירה שאנשים לא מבינים כמה זירה חוץ פרלמנטרית היא גם חלק מאוד מהמשחק. מאוד חשוב. היא חלק הכי משפיע על המשחק. שזה מעניין, כי אנשים לא יודעים את זה. אנשים נכון. אנשים בטוחים שזה לא קורה, אבל כשיש לך כל כך הרבה לקוחות בחוץ פרלמנטרי, אתה יודע לא להעביר מידע מאחת לשנייה? מה קורה כשיש שם... מה... כי אתה אומר, יש משאבים מוגבלים, ויש לך הרבה קבוצות שרוצות משאבים, אז אתה גם, יש לך שם איזשהו... אתה דוחף כל מיני דברים. נכון? באותו זמן, על אותה קופה ציבורית. קודם כול, אני רוצה לומר לך שאני הגעתי זה למסקנה... זה מעניין. אני הגעתי למסקנה אחרי הרבה שנים של מחקר, שכל הלקוחות שלי צודקים. אוקיי? ולכן, מתוך המקום הזה, <laughs> אני מפעיל את ההשפעה שלי על מקבלי ההחלטות ומשתמש בכל הטכניקות האפשריות, כדי שהם יקבלו את מה שמגיע להם. ובהרבה מאוד מקרים, <laughs> אה, ידענו גם לייצר בריתות. בין, בין הלקוחות. בין, ה, בין התנועות החוץ-פרלמנטריות, מה זה לקוחות? גם, אגב, היו גם בריתות עם תנועות... אנשים שמיוצגים נועות, במקומות אחרים. כן, בדיוק. מייצגים, למשל, ראשי השלטון המקומי, אוקיי? שבמקרה הזה לא היו מיוצגים אצלי, אבל הדרך לשתף אותם במאבקם של המתנ"סים, או במאבקם של ראשי הרשויות הדרוזיות... אתה אומר, נעשתה פה עבודה מאחורי הקלעים. בוודאי, כדי שיוקצה להם... שהיא בכלל לא קשורה למערכת הפוליטית. היא כן קשורה בהשפעה שלהם על המערכת הבריטית. אתה באיזשהו אופן אתה סוג של פרלמנטר. במידה מסוימת את צודקת, נכון. בהשפעה, כן. בדרך שבה אני משפיע על ההחלטות של הפרלמנט ושל הממשל, את יכולה לקרוא לזה גם כך. לא חשבתי על זה. יפה, הגדרה מעניינת. אוקיי, תודה. אנחנו יכולים לחזור רגע לכחול לבן. למה אתה רוצה ללכת? לא, בשיא. אני רק אתך. כמה זמן יש לי איתך? אני בלחץ פתאום, אני רוצה שתהיה פה כל החיים. סתם, יש לך לקוחות וזה. לא, לא, להיות פה פשוט כל החיים זה קצת קלאסטרופי <laughs> למי שלא רואה את ה... <laughs> מצד שני, יש לנו קצת ניסיון בגלל העניין של הבידודים וכו'. כן, uh, נכון. סתם, צחוקים, לא כזה מצחיק, הכל ביחד. איזה תקופה מטורללת. בכל מקרה, סליחה, דיברתי עם עצמי. אז... Uh... אנחנו, אם אנחנו מפריעים, נצא. <laughs> <laughs> כי גם אתה דיברת עכשיו עם עצמך. <laughs> לא, לא, אני מדבר איתך. <laughs> זה למה לא מה אנחנו. <laughs> לא משנה. אנחנו, יש לנו עוד שניים פה בחדר, שאנחנו... נכון, נכון, שלא רואים אותם כרגע, הם נראים מאוד מאוד משועשע בכל מקרה, בוא נחזור רגע. אז גנץ, חוסן לישראל, ברוס וויליס, לא, לא מה שהתכוונת, אבל עבר אליי. אז יוצאים אליי. הסרטונים, ואז צריך להחליט מה עושים הלאה כדי לחזק את הדימוי הביטחוני. רגע, אז אני, דו, אז אני מבינה, אני מניחה שזה אותו קו. זה אותו קו שמוביל להחלטה לעשות את אותו פוסטר ששאלת עליו, ברוס וויליס ווייז. Mm, עם מחצי פנים. עם מחצי פנים. Mm -hmm. היה משהו שראיתי כן. לפני שהתחלנו את הקמפיין ושבה את ליבי. אני אגיד לך, היא לא יודעת על זה, היא שומעת על זה, אני חושב, בפעם הראשונה. אוקיי. Okay. קוראים לה דוריה למפל, היא התראיינה באחד המגזינים, אולי ליידי גלובס או מה, משהו מהם, mm -hmm. ובשער היה, הייתה איזושהי אמירה שתמיד צריך לעשות את הדברים בצורה שהיא תהיה מעניינת. וכשקראתי את המשפט הזה, אני לא זוכר אותו במדויק, ונסיים פה את הפודקאסט, אני אלך לקרוא אותו. אמרתי לעצמי שזאת הבעיה של כל הקמפיינים בישראל בשנים האחרונות. הם כולם נראים כחול לבן, פרצוף מחייך של בן אדם גנרי. <laughs> וזה <laughs> משעמם, זה לא מייצר תשומת לב, <laughs> זה לא מעביר מסר מבדל בעולמות של, מושג, של מושגים מקצועיים. והבן אדם לא יכול להגיד לעצמו, תשמע, זה דווקא... הוא מעניין אותי, הוא מעניין אותי מה הוא חושב, למה הוא עשה את זה. וכשאני מחליט לקחת את הקמפיין, אז האמירה הזאת של דוריאל אמפל, היא... היא מנחה אותך. מנחה פה. אותי בכל החלטה. וכשאני יושב עם הפרסומאים ועם המעצבים ועם כל אנשי המקצוע, כל פעם כשהם מציגים לי מוצר מסוים... אתה חושב ההפך. אני עף. שואל את עצמי, לא, האם הוא מעניין? האם הוא מעניין במידה כזאת שתגרום לאנשים... Uh, להתייחס אליו, האם זה יעורר אצלם רגש, והאם זה יעורר אצלם תגובה. Mm -hmm. עכשיו תסתכלי על הקמפיינים הנוכחיים. לא, זהו, אני רוצה לדבר, כאילו... כי כולם אותו ראש עגול. אני... עכשיו אף אחד, זה כזה רעש. בדיוק. זאת לא תקופה בכלל, אנשים בהצפה, ווי... אבל אז... זה אותו רעש לבן, ה-white noise המפורסם, אבל זה ש... ק... זה קשור אבל גם לזה שאנשים פשוט בהצפה מ... מ... באופן כללי בתקופה הזאת. אוקיי, זו... אז יש שאלה... זה למה יש... דווקא התקופה היא תקופה מעניינת, כי... אז יש שאלה, מה היה קורה אם מישהו אומנטו. היה עכשיו עושה משהו שהוא מעניין? ואז, אגב, אנחנו מחליטים לקחת את בני גנץ mm -hmm. ולגלח לו חצי פנים. ולגלח לו חצי פנים, אגב, גם הצבעים, אם תלכי עכשיו, תראי כמה דברים חבויים, כמו קצת ליאונרדו דה וינצ'י בקודים, mm -hmm. אז יש חצי פנים, ויש צבעי חאקי, ויש משיכות מכחול אה, ירקרקות כאלה שמזכירות... צפים? מיל... <laughs> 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 מזכירות משהו מיליטריסטי. Okay, mm -hmm. כי אנחנו רוצים לחזק את הדימוי הביטחוני. יש שני מגן דוד חבויים שם. במקומות שבהם יש נקודה, אז במקום הנקודה יש מגן דוד mm -hmm. קטן, ויש הרבה מאוד סמלים שנכנסים לתת-מודע של האדם שצופה בזה, ובסוף בונים את אותה דמות מלאה mm -hmm. של אדם שיש לו ידע ביטחוני, כי בדפוסי ההצבעה של המצביע הישראלי, העניין הביטחוני הוא מאוד... משמעותי. ישראלים יצביעו או למצביא או למי שיודע לנהל מלחמות. נתניהו, למשל, הוא לא מצביא. הוא היה סרן בסיירת מטכ"ל, הוא לא מצביא, הוא לא גנרל, הוא לא ניהל אף פעם דוקטרינות צבאיות מורכבות, כלום. הוא היה חייל בסיירת מטכ"ל. סיירת מטכ"ל היא יחידה נפלאה, אבל סרן בסיירת מטכ"ל, בסוף המומחיות הצבאית שלו היא לא מקרו, היא מיקרו. הוא לוקח את ה... הוא לוקח את התיק שלו ואת האפוד שלו, ואולי עוד איזה כלי נשק ייחודי, וזהו, הוא לא מנהל מבצעים גדולים. אבל בנימין נתניהו בנה את הדימוי שלו כמנהל מלחמות. הוא כתב ספר על טרור, הוא פיתח תזות, הוא למד את זה, והוא בנה תדמית של מנהל מלחמות. ולכן הישראלים הסכימו לתת בידיו את השרביט המנהיגותי. אז אם אנחנו רגע, אז, אז זה למה בעצם ה, הקו שלך היה ללכת עם המוניטין צבאי. הצבאי. עכשיו, יש לי שתי שאלות בגלל שאין לנו עוד הרבה זמן, ואני כן רוצה לגעת בעוד uh, שתי נקודות שאני אתן גילוי נאות, ואני אגיד שאנחנו ישבנו לקפה והנושאים האלה כבר עלו, אבל זה היה מעניין. Um, אני אשמח לשמוע על מה שסיפרת uh, לי, על ה... כנס כן, בחירות, ה... הפעם הראשונה בעצם שבני גנץ מגיע לציבור, mm -hmm. אוקיי? כי זה פשוט אותה כזה... אותה עופרה אה, מחשמלת, כן. כן, אחרי שהוא לא דיבר, לא דיבר, לא דיבר, נכון? נכון, ואז... חודש ימים. וזה אחרי שכבר יש כחול לבן? לא. לא, זה עדיין חוסן לישראל. אנחנו שלושה שבועות לפני הקמת כחול לבן. המטרה שלנו, כן, באותם ימים זה דומה להיום, יש... את שלושת המפלגות המוכרות, okay. העבודה, חוסן החדשה ויש עתיד, mm -hmm. שלושתן סביב בין עשרה לשנים עשר מנדטים, mm -hmm. דומה למה שיש היום. אין מנהיג מוביל, אין מישהו שניצב מול נתניהו ומאתגר אותו. אין מישהו שעולה מעל פני ה... אין אף אחד שעולה מעל אחרים בגוש ומאתגר את נתניהו, ממש okay. כמו היום. אוקיי. Okay. ואנחנו מקבלים החלטה. אוקיי, okay, וההחלטה היא? ההחלטה היא להפוך את בני גנץ לבעל יתרון משמעותי על פני האחרים בגוש, כדי שאפשר יהיה לקבץ אותם סביב ההובלה שלו. אז יאללה, דה וינצ'י, מה בנית שם? ואנחנו מחליטים, בצוות עבודה שחושב על הסמלים האלה, זה לא אני לבד, לבנות אירוע שהוא נראה כמו הכוכב הבא. כולנו מכירים את האווירה הזאת של הכוכב הבא, אותה תוכנית ריאליטי mm -hmm. מפורסמת. כשאתה אומר אווירה, זה אומר, אני ממש הולך לבנות את המרחב. אנחנו בונים את הבמה, כמו הכוכב הבא, עם אותה לשון כזו, יש הרי איזה מין מלבן שיוצאת מתוכו, יוצא לשון כזה, ששם מגיע הכוכב הבא. הקהל עומד מסביבו ומריה? מתכונת ומריע, ואפילו... וזה היה מתוכנן? ואפי... ברור שזה היה מתוכנן. הקהל עומד ומריע זה מתוכנן? מה את רוצה שהקהל יעשה שם? הוא יוכל... את מה שבא לו לעשות. מה הוא בא לעשות? הוא לא בא ל... וניצבים זה בכסף? לא, מה פתאום? לא, אבל לא אומרים להם דרימה. תשמעי, לא צריך להגיד להם להריע. כשהם רואים את המנהיג והם יודעים שהם מוזמנים לאירוע השקה, הם באים עם אנרגיה מהבית, זה לא צריך להגיד... בסדר, אבל כן התבקש מהם. דפני, אני חייב להגיד... אני שם לב למשהו ש... אני שם לב למשהו שאת חושבת באופן שגוי לגביו אנשים. אני, ואני לא ציני, yeah. אנשים לא עובדים על סוללות. כלומר, הם לא, לא, מב... לא מורידים לי, לא לא אותם, לא. לי. לא לי אותם, לא מורידים לי אותם מאיזושהי משאית <laughs> מעמידים, ובשעה שש וחצי אני מרים מתג, והם מתחילים <laughs> להריע כזה. אה, לא? וכמו... זה נורא מקשה על הצייר <laughs> אז, אז לעשות את ה... אז לא. הם באים טעונים, והם באים <laughs> מתרגשים, <laughs> כי יש כן. באמת אירוע מעניין, וישודר בתקשורת, ושידור חי, ויש אקסטאז, אז הם באים, הם באים טוב. מה שאנחנו כן מתכננים, mm -hmm. את הדרך שבה המנהיג ייתפס. הוא נכנס לבמה שמתוכננת מראש, להתחבר בתודעה של הצופה למשהו אחר, שזה מאוד מרגש אותו, וזה מתחבר לו גם עם האסוציאציה של הכוכב הבא, mm -hmm. לא סתם, או כוכב נולד, mm -hmm. הגרסה הקודמת. ומתוכננת לו כניסה מדלת ליד הבמה, אבל באמת הוא ייכנס דרך הקהל. וזה כן מתוכנן. ויש מדרגות לעלות על הבמה, אבל הוא יודע שהוא צריך לעלות בדילוג, כמו אובמה כזה. ראינו את אובמה, שהוא היה אומן, גם בדרך שבה הוא הציג את המסרים, וגם בדרך שהוא הפגין את אותה כלילות. זה מה שאז ברגע הזה אני חווה את זה בתור רגע אותנטי, מופלא. נכון. של בן אדם שיש לו וייבס. נכון. אבל בפועל מה שהיה פה זה חזרות. נכון. אז בדברים האלה שבהם... כמו תיאטרון. זה לא מהות. Mm -hmm. אבל בדברים האלה, אנחנו, את יודעת, יש מקומות שיש, יש מנהיגים, סליחה, שמעצבים את המסרים באופן שהוא נועד להטעות mm -hmm. את הציבור, וזה בעיניי יותר חמור מאשר אה, לשחק את המשחק במקומות שיוצרים התרגשות סביב המועמד. וכשאנשים רואים את המועמד, יפה התואר הזה, נכנס מהקהל ומתחבר לציבור ועולה בקלילות לבמה, כי הוא לא... הם רואים משהו מעניין, משהו לא כבד, לא שגרתי, לא בנאלי. ובאדיבות, דוריה למפל, כל הקמפיין הזה, אגב, היא לא יודעת על זה ואין לה מושג, והיא שומעת להערכתי פעם ראשונה, שיהיה את ההשראה mm -hmm. לדבר הזה. אז אנחנו רוצים לעשות את זה פשוט מעניין. אחר כך יש אימוץ של טכניקת תגובה בשמונה מילים, שעמית סגל שם אליה לב לראשונה. אנחנו בקמפיין של גנץ מגיבים בשמונה מילים לכל בקשת תגובה מהתקשורת. כל מסר נחתך בשמונה מילים. למה? כי אה, בניגוד למועמדים שממלאים ערימות מלל אינסופיות סביב כל דבר, אנחנו רוצים לבדל את עצמנו mm -hmm. במסרים מאוד קצרים. אז אני רוצה לשאול אותך עוד שתי שאלות. Uh, חברים, אתם מדברים נורא חזק שם, ואני שומעת אתכם, וזה מפריע, ואני אשלח אתכם לפינה. אני אסתום לכם את הפיות, סתם. I love you. Uh, תודה על ההתחשבות. אז יש לי שתי שאלות. אחד, בנוגע למה שאמרת על הבנייה, אם גנץ היה נכנס באותו רגע, בסדר? בלי ההנחיה הזאת, הוא היה עולה מהמדרגות או מגיע מהקהל? בצורה, היה... אורג... בצורה אורגנית. אני חושב שפשוט יש איזה מין... זה, אה... זה, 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 זה כזה... אה, יש איזה מין אה, דרך מקובלת, mm -hmm. אה, אוטומטית כזאת, שלא משקיעים בה יותר מדי חשיבה. אני איתך, אני פשוט שואלת. אה, אני מניח שואח... שזה היה קורה כמו שזה עכשיו. הולך. דלת, מדרגות, במה. זאת אומרת, בהרבה מאוד מובנים, הדבר שהתחולל רגשית באנשים באירוע הזה, זה רונן צור. ואיך הוא תופס מנהיגות, שהיא קלילה, שהיא... אני אומרת, זאת אומרת, זה כמו במאי קולנוע, כן? כאילו... זה כמו במאי קולנוע, רק בניגוד לבמאי קולנוע, mm -hmm. שיש לו שחקנים, כן. שהם... כן, פה אתה עובד ב... עם אנשים אמיתיים. לבמאי קולנוע יש שחקנים. Mm -hmm. הבמאי מביים את תנועתם, והם מבצעים אותה, mm -hmm. מתרגמים אותה. פה זה לא אותו דבר, כי ברור. יכול להיות שהמנהיג היה אומר לי, והוא לא שחקן קולנוע, והוא לא עובד בשירות הסרט שאני מפיק. והוא היה אומר לי, רונן, תשמע, אני לא מרגיש טוב עם זה. לא בא לי להיכנס מהקהל. אמר, אני לא אוהב שנוגעים בי, אני לא אוהב שמתחככים בי, <laughs> זה לא נעים לי, זה לא אני. <laughs> במקרה של בני גנץ זה בא לו טבעי, כי הוא אוהב אנשים. את המגע עם האנשים, <laughs> הוא אוהב את הפרגון, הוא אוהב להרגיש את החום ואת החשמל. אז הוא זרם עם זה יותר. אז בכל. הוא זרם עם זה. יכול היה לבוא מנהיג קר יותר, ש ש שלא מרגיש בנוח, ואמר לי, תשמע, עזוב, זה, זה <laughs> לא <laughs> אני. זורם איתו. עכשיו יש לי שאלה אחרונה. אז בעונה הקרובה של כוכב נולד, מנהיג נולד, mm -hmm. מנהיג איזה, יש לך הערכה? יום שלישי הבא? Mm -hmm. זאת השאלה? כן. Okay. אתה בכל זאת, אתה יודע. אני חושש שאנחנו הולכים קודם כל, לכאוס משפטי מאוד גדול. Mm -hmm. אני חושש שתקופה לא קצרה אחרי יום הבחירות לא יהיו לנו תוצאות, בגלל המציאות הזאת שבה יש לפחות ארבע מפלגות בין שלושה לחמישה מנדטים. Mm -hmm. זה אומר ספירות חוזרות, זה אומר ערעורים, זה אומר פסילות, זה אומר... בחירות uh, חמישיות? כאוס אינסופי, שאחריו אני בספק אם יש אפשרות להשיג שישים. או 61, וגם אם יושגו ה-61 בזכות איזושהי קוניונקטורה כזאת של עריקים או משהו, זה לא יחזיק הרבה זמן מעמד. אז, אז אנחנו נהיה בעצם... בסיבוב חמישי סליחה. תוך מספר חודשים, או בגלל חוסר יכולת להרכיב ממשלה, או סיבוב חמישי אחרי ממשלה קצרת מועד. תקשיב, הם הגדילו לי את הפונט של לסיים, אז אני רק אגיד... אני לא רואה אותו, אז לא אכפת לי. <laughs> <laughs> יואו, איזה כיף איתך. Uh, מה זה? תודה. שבאת, שמחה. היה לי סופר מעניין. גם אה, לי, מאוד. ובגלל דגל. שאנחנו, אה, יש לנו את היכולת לווצאפ, אז אני רוצה להגיד תודה לכל האנשים. אבל הוא אמר עכשיו, אתה לא הקשבת לו, אתה שואל מי הולך לנצח. הכאוס הולך לנצח. הכאוס הולך לנצח. זאת העונה שהולכת לפרק את הכוכב הבא. <laughs> ואז אנחנו נצטרך להבין מה קורה. אחרי הכוכב הבא, אומר. אני אומר שאחרי הכוכב הבא יבוא הישרדות. שמאללה. <laughs> לא, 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 לא. לא, לא. אבל אתה באת את הדרך. סליחה, אוי, אה... לא, חשבתי, חשבתי שזה היה בצחוקים ב... דווקא. חשבתי שזה בקרש. <laughs> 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 בקיצור, אז אני רוצה להגיד תודה על זה שהיית מוכן לבוא ולשבת כאן, כי את השיחה הזאת אנחנו יכולים לעשות גם בלי תיעוד. אז תודה על האמון. תודה לך, דפני, ו... שהזמנת, וזה היה לי מאוד מעניין, ושיהיה לך בהצלחה עם עולם ההשפעה. זה... זה מאוד מעניין לשמוע אנשים אחרים ותפיסת ההשפעה שלהם. תודה. אותי באופן אישי, ואני מתחייב להקשיב.